שלום לכם, הוא עגול, עסיסי וחתום. טעמו חמצמץ מתוק. התפוז. מה אנחנו כל כך אוהבים בו, ובעיקר מה אפשר עוד להכין ממנו. יצאנו לבדוק גם לטעום, יישארו איתי. עד לפותחיה שלחה אותי כראותה זן בשם שמותי. אין בשווקים שמותי? עוד שבועיים יהיה שמותי בשווקים. מה מיוחד בו שהיא כל כך מתלהבת? הוא זן מצוין. הוא זן ותיק מאוד, שיש לו איזון נהדר בין הרבה מרכיבים, וזה הג'אפה המפורסם. השמותי התחיל כמוטציה בפרדסי יפו. לפני זה היה זן שנקרא בלעדי, שהערבים גידלו אותו, שהוא היה פרי עגול מתוק, מאוד מתוק, עם הרבה גרעינים. ואז הופיעה המוטציה שנקראת שמותי, שאין לה גרעינים בכלל. אתה יכול אולי לפתוח? כן, בהחלט. אני הראשונים לפני שזה מגיע לשווקים. תחיל תכסי, אני אביא גם לך. הנה, אני חותך לך אותו באמצע, במרכז שלו. תטעם את הפלח הזה של השמותי. טעים. טעים מאוד, כן. הוא עדיין לא הגיע לשיאו, הוא בתחילת העונה. עוד חודשיים הוא יהיה בשיאו. אחי אומרת לי כל הזמן, במקום לקחת ויטמין C, תאכל תפוז. מה אומרת המפקדת? המפקדת אומרת, כל הכבוד לתחייה. כמובן וכמובן שצריך לאכול את התפוז השלם. אנחנו תמיד נוהרים, בעיקר בחורף, ללכת לקנות הכל בתוסף. אבל למעשה, ויטמין C, שהוא הרכיב החיוני בתפוז, נשטף בשתן במידה ואוכלים אותו בכמות שהיא גדולה מדי. ולכן מספיק לנו תפוז אחד ביום. מה עוד זה סגולות מיוחדות יש בתפוז? התפוז מכיל נוזלים, הוא מכיל סיבים תזונתיים, ויש חשיבות מאוד גדולה לקבל את ויטמין C ביחד עם הרכיבים הנוספים שקיימים בתוך התפוז. היי רני, מה אתה עושה פה היום? על הכיפק, באתי לשמותי, אני פעם. יש לך יד אתה? גם הוא אוהב שמותי. מסתבר שהוא אוהב מאוד, הוא מייצר ממנו המון דברים מהשמותי. הוא יצרן? הוא מייצר גלידות. אתה מייצר מיני מזון משמותי. כל מיני מזון. אנחנו מכינים מהשמותי גלידה, אנחנו מרוקנים אותו וממלאים בתוכו גלידה, אנחנו משתמשים בקליפה לעשות ריבות, משתמשים בגרידה של השמותי בשביל להשאיר רטבים ולהשאיר קרמים, ובעצם התפוז אנחנו משתמשים בכולו. אז מה היום אנחנו מקבלים בשוק? היום מופיע זן שנקרא ניו הול, הוא נראה ככה, אתה רואה? הוא נקרא טבורי. ולמה טבורי? כי פה יש לו טבור, אתה רואה? מה מיוחד בתפוז הזה? הוא מאוד טעים, זן מאוד טעים, מתוק אפילו. היותר מתוק מאשר השמותי? יותר מתוק מכל דבר. יש אנשים שאוהבים מתוק ויש כאלה שאוהבים מאוזן. כל אחד לפי אני אוהב מתוק. ויש כאלה שאומרים שאפשר לאכול בלי הפסקת תפוזים כי זה לא משמין. מה את אומרת? התפוז הוא פרי לכל דבר, הוא מכיל כ-60 קלוריות למנת פרי, ואם אנחנו מסתכלים על תפוזים הגדולים מאוד, אפילו יותר. ולכן, אם אנחנו אוכלים תפוזים, לפחות בוא נאכל את התפוז השלם ולא את מיץ התפוזים, מכיוון שברגע שאנחנו סוחטים את התפוז, אנחנו מקבלים בעיקר את הסוכר, הרבה מאוד סיבים, וגם קצת ויטמין C הולכים לנו לאיבוד. את אומרת, תפוז שלם זה כולל את הקליפה או לא צריכים להיסחף? אם אפשר לאכול את הקליפה, בואו תנסה, אבל בדרך כלל בלי הקליפה. בלי הקליפה. טוב, אנחנו בשיא עונת העדרים, וזו התשובה למי שרוצה מיץ טבעי. נכון מאוד, מנחם. אנחנו רוצים בעצם ליהנות מהמיצים, ליהנות מהטעמים, וכמובן, הערך המוסף הבריאותי שבדבר. זאת המסחטה הכי פשוטה. זו המסחטה הפשוטה, הבסיסית, המסורתית, ניתן למצוא כמעט בכל מקום, ממש עשרות שקלים בודדים, פשוט וקל, מתאים לכל כיס. מהצד הזה אנחנו רואים פה את המסחטה ההידראולית, מסחטה מאוד פשוטה להפעלה. מה המחיר שלה? המחיר של המסחטה הזאת נע באזור ה-200 שקלים ברשתות החשמל. יש לנו את המסחטות החשמליות יותר. המסחטות החשמליות מונות ממנו כל מיני פעולות פיזיות. אוקיי, מסחטות חשמליות נעות עם מחירים של בין 300 שקלים עד 2,000 שקלים. וזה למפונקים ביותר, שם אתה פשוט מפעיל את החשמל. זה למפונקים ביותר, שם את הפרי, מפעיל את החשמל, לוחץ על כפתור, יש לך מיץ מוכן. אז אנחנו עכשיו הולכים לראות איך אנחנו יכולים להפוך את הדג הסלומון, המוכר והחביב וגם אחיה מאוד אוהבת אותו, למשהו שהוא עם טוויסט של תפוזים. כן, לקחנו ריבת תפוזים שהכנו מראש. ריבת תפוזים הכנו מראש. לקחנו פלפל צ'ילי. פלפל צ'ילי. אני אוהב הרבה, אתה תשים פחות. לקחתי תבלין כוכב אניס. תבלין כוכב? כוכב אניס. אוקיי. תן לנו טעם אניסי שהולך מצוין עם דגים. הרבבנו את הכל,
פתחנו את הרוטב הזה באמצעות יין לבן, וכרגע מה שאנחנו עומדים לעשות זה לזגג את הדג עם הרוטב הנהדר. הרוטב מתחבר לדג החם, ולמעשה המנה מוכנה להגשה. הבנתי, לא צריכים לחמם פעם נוספת שום דבר. לא צריך לחמם שום דבר. הדג חם מבפנים, נתנו זיגוג של רוטב חם ולהגשה. חברים יקרים, אם היינו צריכים להזכיר לכם שתפוז הוא טעים ובריא, אז הזכרנו, אבל עצה שלנו, תנצלו את התפוז כולו ולא רק את מה שבתוכו. בסדר? בתיאבון.